אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפאר קריי 5. היום אנחנו במשימה אחרונה של ג'ייקוב סיד. אחרי שבעצם הרגנו את ג'ייקוב סיד, המשימה השנייה שלנו לפני שאנחנו נסיים את המשימה הכללית הזאת, אנחנו צריכים ללכת ולהציל את השריף הזה שקלו בתוך הבונקר של הבחורצ'יק הזה. ובשביל זה אנחנו צריכים להיכנס לשם, כנראה להרוג מלא אנשים ולעשות את זה, פחות או יותר כמו שעשינו במשימה של ג'ון סיד, שקודם כל הרגנו אותו, ואז נכנסנו לבונקר שלו בשביל להציל את הבחורה הזאת. אז קודם כל, אני רוצה רגע להגיע לפה. נעשה רגע טראבל. אני רוצה רגע לקחת תחמושת והכל, לפני שאני בעצם ממשיך עם זה. מה קורה גרייסי? טוב, אני אלה פה למעלה, נעשה רגע שופ. אני רוצה להתחמש, לקחת אמו, רייפל אמו ו-LMG אמו, נעשה סלקט, הכל מעולה. עושים פרצ'ס, קונים את זה. עכשיו, אני רוצה רגע לבדוק משהו חברים, אם אני כבר פה ולפני שאני נכנס ללחימה, יש לי פה פרקים. יש לי 5 נקודות פרקים. אני רוצה לקנות משהו עם זה, אני לא יודע מה שווה לי. אני רוצה לקנות את זה למשל, אבל בשביל זה אני צריך 9 פרק פוינטס. ועכשיו אני יכול לקנות את זה, אני מאמין שאני יכול. אחרי שבעצם הרגנו את ג'ייקוב סיד, זה נקרא לוטנט. כל פעם שאתם הורגים לוטנט, אז אתם יכולים להגדיל את האחוז חיים שיש לנו, למשל עכשיו יש לנו 250 אחוז חיים ועם עוד כמה נקודות אנחנו נוכל בעצם להגיע ל-300 אחוז, שזה ממש מטורף. אז אני אשמור את הפרק פוינטס האלה, אני לא אשתמש בהם. ועכשיו לילה. עכשיו זה הבונקר שלו כפי שאתם רואים, לא סליחה, זה לא הבונקר שלו, או שזה כן שלו? כן, זה כן שלו, סליחה, אני ממש מצטער חברים. אני אופיע כאן, נעשה איירדרופ. אוקיי חברים, אנחנו מתקרבים לבונקר שלו. אני כבר אעשה עכשיו פרשוט. נרד, אני רוצה רגע אולי לרדת כזה על הצד, על הצד ימין, על ההרים. אני כבר רואה שיש שם אנשים. יש אחד למטה. אני לא רוצה להיכנס מהכניסה, כי אני מאמין שישר יתחילו כזה לראות עליי וכל זה. ננחת פה בשקט, אני רוצה גם לראות את האזור לפני שאני ממשיך הלאה. עכשיו יש לנו את הבחורצ'יק הזה, נגיד לגרייסי לראות בו. יופי, הוא מת, הרגנו אותו. אתם רואים, בכניסה היה הרבה אנשים. אז טוב שלא... לא באתי משם. אבל נראה לי שפחות או יותר זהו. לא כל כך רואה עוד אנשים. קודם כל אני אסמן את ה... אוקיי, אני לא רוצה לסמן את זה, סבבה. נראה לי אנחנו פשוט צריכים להיכנס. אינטראקט. בטח יהיה פה ימבה של אנשים. אוקיי, בואו נתקדם. איפה גרייסי ובומר? הם לא יכולים לעשות איתי את המשימות האלה נראה לי. את המשימות כאילו של של הבוסים? אוקיי, אני רוצה להגיע לקונטרול רום. אוקיי, יש פה משהו?
הבונקר הזה נראה בדיוק כמו הבונקר של של ג'ון סיד. אותו מבנה, אותו הכל. אוקיי, הם באים אליי עכשיו. חשבתי שאני אצליח לעשות את זה בשקט, אבל לא כל כך הצליח לי. כן, בחוצ'יק המשוריין הזה מגיע. נהרוג אותם ככה. לא נבזבז אמו. יש שם עוד אחד, לא? יופי, מעולה. ככה גלות לפני שאני ממשיך, אני בטח אצטרך עוד כדורים להמשך. קח את המדקיט. יש אחד פה למטה. מה קורה, אח יקר? טוב, עכשיו הרגתי אותו סוף סוף. היה לו משינגן, היה לו כאילו מכונת יריעה. תראו איך הוא נראה, נראה כמו רובוט בכלל. אוקיי, פה לא הייתי. שמו גם את ההב. יש פה משהו מעניין? לא, מפה באתי אני חושב. אוקיי, זה הקונטרול רום. סוף סוף. פתחנו דלתות. אוקיי, רסקיו דפוטי. אני בא פרט. אני תמיד צריך להסתכל גם אחורה, שאני פתאום לא מת, כי אני אין לי מושג מאיפה הבחורים הרעים צריכים להגיע. ואני לא רוצה למות כל פעם מחדש. במיוחד שיש להם את האנשים המשוריינים האלה. האנשים המשוריינים האלה שלהם? כמו זה למשל? זה בעיה. סוף לרימון וזהו. זה מניאק ברח מזה. יופי, תמות. האנשים שם כאילו שהכי מפחידים אותי זה המשוריינים. כל האנשים האחרים אני איכשהו עוד יכול כאילו להרוג אותם. אוקיי, עכשיו לאיפה? לכאן. פה בטח למטה אני צריך לרדת וללכת ימינה. ג'יזוס, נתין רגע את הנשק. מה זה, כלב? עושים ניסויים פה על הכלבים האלה שלהם. מה קורה פרט? כן כן, אני אמיתי אחי יקר, אני אמיתי. בוא נוציא אותך מפה, תיזהר. נראה קצת מסומם. זה לא מגיע לך. מה הוא עושה עכשיו? Oh.
הוא עצבני. ובצדק. או, שלום. לקח משינגן. כי זה לא לפגוע בי. וואו, הוא משוגע. תראה מה עשית אחי יקר, תיזהר שלא תתחשמל מהמים גם. או, צריך לברוח. לפה? לא. זה לא באזור הנכון. הנה, פה אני צריך לעלות למעלה. לא, רגע, דיפיטי מת. שיט, אסור שהוא ימות, אני צריך לשמור עליו. הנה, פה למעלה. טבח יקר? איפה הוא? מקווה שהוא רץ אחריי. או שיט. כן, הוא בא אחריי. או שיט, זה המשוריין. או שיט. תיזהר שם, תיזהר. בוא אל תישאר שם, בוא בוא בוא. ג'יזוס, רק שלא ימות לי. תבוא כבר, עזוב אותם. לא צריך להרוג את כולם. כל הבונקר מתמלא במים. קדימה, צא צא. ג'יזוס, זה היה מפחיד. אני לא יודע איפה הפרט הזה, אני מקווה שהוא בא אחריי. זיקוקים, אנשים שמחים. Waiting... Waitley Mountains. זהו, נראה לי סיימנו כבר לגמרי את, את המשימה הזאת. בואו רק נוודא שזה באמת ככה. Each of us found the white tail in our own ways. But what brought us here was loss. אז הלוויה של אילי. Friends. לא מאמין שעוד הרגתי אותו, כאילו. Eli gave us back a little piece of that. He showed us
The only thing we can rely on is each other. He was my friend. ממש מרגיש רע שעשיתי את זה. And I'm gonna miss him. התכלס לא היה לנו ברירה, זה כאילו העלילה של המשחק. לא היה לי אפשרויות אחרות. It wasn't you, Eli knows that. Eli thought if we could just hang on. Wait it out. Eden's gate would just go away. But they won't. Fuck no, they won't. Cancer doesn't fade. It grows. Spreads. You have to cut it out. Yeah. These fucking Peggy's believe the end of the world is coming. Yeah. It is for them. Eden's gate ends today. We won't stop until every last one of those motherfuckers is taken from these trees. Yes. או? שוב האבא? כל פעם שמישהו מת, אז הוא כאילו מתאבל עליו? A seal has been opened. My brother Jacob was a fighter. He fought our parents. He fought the government. He fought me. Mostly he fought himself. The demons that he brought home from the war consumed him. He thought he was a weapon without a purpose. That he was a warrior without a legacy. But look around you. You are his legacy. All of you willing to protect our family from the collapse. To purge the sinful from our home. And you will, my children. You will purge the sinners from our home. Jacob's death will not be in vain. אוקיי. עכשיו אנחנו נראה לי סיימנו את זה לגמרי. אנחנו שוב בבונקר הזה. מה קורה חתיך? Casualties of war. צריך רגע לבדוק משהו. כן. אתם רואים יש את ה-X הזה על הפרצוף של, של ג'ייקוב סיד, זאת אומרת ניצחנו אותו, ניצחנו את ג'ון סיד, ניצחנו את ג'ייקוב סיד. המשימה של ג'ייקוב סיד, הזה שאתה בעצם כאילו נלחם נגדו, הייתה משימה מטורפת, יותר מטורפת מהמשימה של ג'ון סיד. ממש אהבתי את המשימה הזאתי. האזור שלו יחסית קצר, הרגש לי כאילו שסיימנו את האזור שלו יחסית מהר. כל מה שנשאר לנו זה את האזור של פייף סיד, ואז בעצם אנחנו נסיים את המשחק. מה שכן, אחד מהמשימות הכי מטורפות שהיה לי זה המשימה הזאתי, והייתה ממש ממש משימה כיפית. אז זהו חברים, אני אסיים פה את הפרק. בפרק הבא אנחנו כבר נגיע לאזור שלה ונתחיל להריץ את האזור שלה עד שננצח אותה גם. זהו חברים, סיימנו. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.